לכולם, ברוכים הבאים למטבח שלי. לי קוראים אביב לוי, אני השף של 1868, מסעדה בשרית בירושלים. היום אנחנו עושים מרק עדשים שחורות, מרק טעים מאוד, חורפי, אז בואו נתחיל. בשביל המרק אנחנו צריכים גלת עדשים אחת, 2 עד 3 עלים של סלרי אמריקאי, כף כמון, קצת מלח, אני אוהב לשים חזה אווז מרושן, זה לא הכרחי, גזר אחד, 2 בזלים, צרעות ימין קטן, 2 עד 3 שיני שום. דבר ראשון, כשעושים מרק שועית או מרק עדשים, אנחנו צריכים להשרות את העדשים. נשים סיר על האש. אוקיי, נתחיל בבצל. קצת שמן זית בתוך סיר, ואז אני מוסיף את הבצל. אני אוהב לטבל בהתחלה, מיד עם תחילת הבישול, אני ממליח, כדי שכל המרק יתבשל בטעם שאני רוצה. בתוך סיר ברזל אנחנו מערבבים עם כף עץ, ולא עם כף מברזל. אז אנחנו פה מעדים את הבצל, על אש אפילו קצת גבוהה. אפשר בשלב הזה להכניס את הטימין, אני מכניס צור טימין איכשהו לבפנים וממשיך להרבב. עכשיו אני אוסיף את השום שלי, בערך 3 שיני שום, גודל בינוני, לא צריך גדול מדי, מי שאוהב יותר שום יכול להוסיף. אנחנו מעדים ביחד, הבסיס לכל מרק טוב הוא בצל, שום וטימין. מוסיפים את הסלרי, מכניסים פנימה, מערבבים. עכשיו אנחנו על אש נמוכה, אנחנו נותנים לכל הירקות להתבשל. הגזר נכנס למרק. לאט לאט מתבשל, מורידים את האש ונותנים לכל הירקות להוציא את כל המים שלהם. אני לוקח בערך 20 גרם חזה אווז מאושן, זה נותן טעם מאושן בשרני לעדשים. אני קוצץ את זה דק, נותן לכל השומן של החזה האווז המאושן לתת טעם לכל המרק. את הכמון אני שם בהתחלה ולא בסוף. כמון ועדשים זה כמו שום ושמן זית בערך, הם הולכים יד ביד שנים רבות. אחרי שסיננו את העדשים, אנחנו מכניסים אותם לירקות, נותנים להכל להתחבר ביחד, תראו איזה יופי. לזה אני מוסיף בסביבות ה-2 ליטר ציר עוף. מעלים את האש, נותנים לסיר לרתוח, ברגע שהוא רותח מורידים את האש לאש נמוכה ומבשלים עד ריכוך מוחלט של העדשים, זה בסביבות ה-25 דקות. ועכשיו במג'י מיקס רגיל פשוט לטחון את המרק. אחרי שטחנו את המרק אפשר להגיש אותו. זהו זה, יש לנו כאן מרק ירקות חורפי, מרק עדשים, מאוד טעים ומומלץ, בתיאבון.